תקשיבו, אני לא מבינה איך אף אחד לא מדבר על זה. יש שבט קדמוני שחי בינינו והוא מתנהג בצורה הכי ביזארית שראיתי בחיים שלי. הם קמים בבוקר ויש להם טקס. הם לוקחים מקל עם שערות ומכניסים אותו לפה ועושים כזה קדימה, אחורה, סיבובים, כאילו כל אחד והתנועות שלו, משהו הזיה. מה? ואיך הם מתקשרים ביניהם? לכל אחד יש קופסה שעושה אורות. קופסה. הם פשוט מדברים לקופסה הזאת. הזיה. הם לוקחים גם מקל עם שערות ומנקים איתו את הבית. ונגיד עם השנים, ראייה שלהם מדרדרת כמו של כאילו כל בני אדם. הם לוקחים חול, מחממים אותו עד שהוא נהיה מוצק, ואז הם פשוט לוקחים את הדבר המוצק הזה, שעובר עוד כמה תהליכים, אבל הם מניחים את זה על הפנים, וזהו, הם פשוט מסתובבים בעולם עם הדבר הזה על הפנים, ברחוב, בבית, פשוט ככה. איך אף אחד לא מדבר על זה? ואנשים בשבט, אם הם רוצות שיער מסולסל ולייפות את עצמם, הם לוקחות גרביים, הדבר הזה שאנחנו שמים על הרגליים שלנו, הם לוקחות גרביים ומגלגלות את זה סביב השיער, ופשוט הולכות לישון ככה בלילה וקמות בבוקר והשיער שלהם מסולסל. מה? כאילו מי מספר להם שגרביים סביב על הרגליים? היי, אתם מעודכנים, לא משנה. קיצר, איזה הזיות. אתם קולטים שהם חיים בינינו? הזיה.